מדינת ישראל דואגת לאזרחיה באשר הם. בימים האחרונים נכנסו אזרחי ישראל וזכאי עלייה באתיופיה למצוקה באזורי הקרבות. אני הנחיתי להוציא אותם משם. אני רוצה להודות למועצה לביטחון לאומי, לאנשי משרד ראש הממשלה ומשרד החוץ, לאנשי הסוכנות, על פעולה מהירה, שקטה, מעל הכל, מוצלחת. האנשים עכשיו בדרכם מגונדר לאדיס, משם הם יגיעו למדינת ישראל. נקבל אותם כאן בחום ובברכה. ברוך הגעתכם למדינת ישראל.